סדר-היום הצעת חוק הפיקוח על שירותים פיננסיים (קופות גמל) (תיקון) (הגבלת דמי ניהול לעמית שסיים את עבודתו), התשע"ו 2016, של חברת הכנסת מרב מיכאלי וקבוצת חברי כנסת. חברת הכנסת מיכאלי תנמק את הצעתה במשך 10 דקות תמימות שיעמדו לרשותה. לא יודעת. אנחנו מעמידים לך את מכסת הדקות במלואה. אין צבירת ימי מחלה פה. בבקשה, גברתי. תודה רבה, אדוני. חברי וחברותי חברות הכנסת, אני מציגה בפניכם ובפניכם הצעת חוק שעל פניו לי היא נדמת ממש מתבקשת, פשוטה, הגיונית, ראויה, ולראיה עוד 74 חברות וחברי כנסת חשבו כמוני וחתמו על ההצעה הזאת, ולמרות זאת הממשלה, שלפחות חצי מהחותמות והחותמים כאן הם מהקואליציה שלה, בחרה להתנגד לה. וגם ההצעה הזאת עוסקת בפנסיה שלנו, שכמו שכולן יודעות ויודעים, הפנסיה היא היום בעיה קשה וחמורה. הפנסיה היום הולכת ומדלדלת, ורובנו המכריע לא נזכה לפנסיה שממנה נוכל באמת להתקיים כמו שצריך. עכשיו, אחד המרכיבים, רק אחד מהם, אבל אחד המרכיבים במה תהיה שווה הפנסיה שלנו, כמה כסף ייצבר בה וכמה באמת נוכל להתקיים ממנה, אחד המרכיבים האלה הוא דמי הניהול. כמה מתוך הכסף שאנחנו מפקידות ומפקידים בפנסיה ונצבר, הולך לחברה שמנהלת את זה בשביל מה שזה לא יהיה. ומן הידועות הוא שדמי הניהול הם גבוהים מדי, הם מנצלים לרעה את חוסר הידע, חוסר ההבנה, והרבה פעמים חוסר היכולת של חוסכות וחוסכים לעבור בין קרנות, בין קופות וכו'. מלכתחילה דמי הניהול הם סוגיה של ניצול לרעה, של חוסר הניידות של החוסכות והחוסכים. ובכן באה הצעת החוק הזאת ואומרת דבר כל כך פשוט. כשמישהו או מישהי חוסכת לפנסיה מתוך מקום העבודה, בדרך כלל מקום העבודה עושה את העסקה עם החברה שמבטחת וחוסכת לפנסיה. ככה שהסיכוי שדמי הניהול נמוכים יותר הם גבוהים, כי יש חברה גדולה, יש מעסיק עם עובדות ועובדים רבים שמנהל את הפנסיה, אז דמי הניהול סביר שהם הוגנים יותר. ובכן באה הצעת החוק ואומרת, במשך השנה הראשונה, אחרי שהאדם עזב מקום עבודה, לא תוכל החברה להעלות לו את דמי ניהול הפנסיה. או למשך השנה הראשונה, או עד 3 חודשים מרגע תחילת עבודתו במקום עבודה חדש. מה הרציונל? הרציונל הוא להגן על עובד עובדת, על חוסך או חוסכת, שבתקופה שבה הם לא מקבלים שכר, ולכן הם מראש באיזה מצב כלכלי פגיע יותר, אי אפשר יהיה לנצל את המצב הזה לרעה ולעשות את מה שלצערי קרנות רבות עושות, להקפיץ מיד את דמי הניהול לדמי ניהול גבוהים בהרבה ממה שהיה לו במקום העבודה שלו. ובכן, חברות וחברים, הממשלה מתנגדת להצעת החוק הכל כך סבירה ומתבקשת הזאת. הממשלה מתנגדת להצעה שחתומות וחתומים עליה תמר זנדברג, מיכל רוזין, עיסאווי פריג', אילן גילאון, זהבה גלאון, ישראל אייכלר, מנחם אליעזר מוזס, אורי מקלב, משה גפני, יו"ר ועדת הכספים, עודד פורר, רוברט אילטוב, סופה לנדבר, אורלי לוי אבוקסיס, אביגדור ליברמן כשהיה עוד חבר כנסת ועדיין לא שר ויכול היה לחתום על חוקים, יגאל גואטה, יעקב מרגי, שולי מועלם רפאלי, מוטי יוגב, יו"ר ועדת החוקה ניסן סלומינסקי, אכרם חסון, מירב בן ארי, רועי פולקמן, אלי כהן, כולם מסיעתו של שר האוצר, שלא זאת בלבד שלא יבוא בעצמו לענות להצעת החוק, אלא גם סגנו לא יבוא להצעת החוק, כי פנסיה כנראה זה לא מספיק חשוב. יפעת שאשא ביטון באותה מפלגה, טלי פלוסקוב, רחל עזריה, מייקל אורן בטרם היה סגן שר, אלי אלאלוף, יו"ר ועדת העבודה והרווחה, אלעזר שטרן, מיקי לוי, עליזה לביא, חברתי קארין אלהרר, חיים ילין, עופר שלח, יעקב פרי, מאיר כהן, יעל גרמן, עבדאללה אבו מערוף, אוסאמה סעדי, יוסף ג'בארין, דב חנין, יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה עאידה תומא סלימאן, יעל כהן פארן, יוסי יונה, אייל בן ראובן, איילת נחמיאס ורבין, קסניה סבטלובה, נחמן שי,
מיכל בירן, איתן ברושי, זוהיר בהלול, יואל חסון, רויטל סויד, מיקי רוזנטל, אראל מרגלית, פרופסור מנו טרכטנברג, איש הכלכלה הנודע, בעל השם העולמי וההבנה המאוד עמוקה בכלכלה. אראל מרגלית מבין גדול בכלכלה עם הישגים בזכות עצמו. יושב ראש ועדת הכלכלה איתן כבל, יחיאל חיליק בר, עומר בר-לב, איציק שמולי, סתיו שפיר, שלי יחימוביץ', שרן השכל, אורן אסף חזן, נורית קורן, אברהם נגוסה, אברהם דיכטר, יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, נאוה בוקר, ענת ברקו, מכלוף מיקי זוהר, יושב ראש ועדת הכנסת יואב קיש, יושב ראש הקואליציה דוד ביטן, וחברות וחברים, יושב ראש הקואליציה הקודם, היום השר צחי הנגבי.